דבר איתנו. בוקר אור, בוקר אור. אוי, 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 איזה קול סקסי, חבל על הזמן, אני מתרגש. יש לי צמרמורת בגוף. חבל על הזמן, איזה כיף להיות פה, איזה כיף להיות פה. טוב, אנשים, ברוכים הבאים לפודקאסט נוסף של בונים בית. כיף לי, כיף לי, כיף לי. נמצא איתי כאן ניר סיני, קבלן מאזור הדרום, תכף תכירו אותו. ואנחנו נדבר על בנייה, על מה אנחנו יכולים לדבר בבונים בית? <אח> על בנייה. בעיקר, בעיקר. בעיקר, וכל הטיפים, כל מה שתרצו לדעת, דברים מעניינים, תשארו איתנו, ומי שלא מכיר, שמי תומר חנריחנה, מה אתר בונים בית. ואני כאן עבורכם, להצלחה בתהליך הבנייה או השיפוט שלכם. מוזמנים לאתר בונים בית, co.il, מוזמנים לערוץ היוטיוב, ומוזמנים לקבוצות הוואטסאפ שלנו. Uh, מדהים, זה קסם שקורה בכל הארץ, אתם מוזמנים אליו ואנחנו נתחיל, אז ניר, uh, בוקר טוב. בוקר אור, תומר, בוקר אור, אני מאוד שמח להיות כאן. Uh... גם אני שמח שאתה פה. כן. Okay. <laughs> האמת, גם שגיא השותף שלי היה צריך להגיע, אבל בגמרי, בגלל... לגמרי, לגמרי. בריז, בריז, אנחנו נראה כן, לו מה זה. כן, עומס העבודה, עומס העבודה, כן, כן, אין מה לעשות. מישהו חייב יש, להיות בחוץ. יש איציקה היום? לא, לא, לא... יש כמה, כן, <laughs> כן, <laughs> כן. <laughs> אין מה לעשות, מישהו צריך לנהל אותם בסוף. לגמרי. <laughs> <laughs> ספר לנו קצת, קודם כל, לפני שנתחיל, ניר, מאיפה אתה מגיע אלינו, <laughs> מהדרום? <laughs> אני אספר, כן. אני גר במושב אשבול, זה מושב ליד נתיבות. Uh, החברה נקראת ניר שגיא בנייה וניהול פרויקטים. אני נשוי עם uh, שלוש בנות. וואו. Wow. Uh, כן. Uh, אנחנו שני שותפים, uh, אני והשותף שלי סגי רחמני, שגם הוא גר uh, במושב לידי. Uh, אנחנו בתחום uh, די הרבה שנים. Uh, היינו שכירים הרבה שנים. החברה שלנו קיימת uh, uh, סדר גודל של חמש שנים כעצמאים. לפני כן ניהלנו פרויקטים. אני מהנדס במקצועי. סיימתי בבן גוריון, ויש okay. את שגיא שהוא הנדסאי. בן גוריון, כבוד. <כבוד> כן, כן. יפה. ו... וזהו, יצאנו לדרך חדשה בערך לפני חמש שנים. עשינו, <עשינו>, <עשינו> מעבר לווילות המון פרויקטים. יצא לנו לעשות, בוא נגיד, ווילות זה בערך 30% מתחולת העבודה שלנו. מעבר לכך, עשינו מבנה תעשייה, עשינו בניינים. היית חלק מהבנייה של אושילינג בכפר סבא, כשהייתי שכיר, מי שלא מכיר, כדאי שיגיע לשם למקום. חלק מהעבודה הייתה כל עניין האושילינג בכפר סבא, ועוד כל מיני פרויקטים שעשינו תוך כדי. וזהו, יצאנו החוצה, התחלנו לעשות גם וילות וגם פרויקטים, והתקדמנו די טוב, וזהו, זה הביא אותנו לאיפה שאנחנו כרגע. פלוס מינוס. יפה, מתי למדת הנדסה? מאיזה שנים? סיימתי ב-2013. אוקיי, וגם אתה? 36. יפה, הספקת כן. לא ושש. מעט. כן. מה משך אותך לתחום הבנייה? תראה... יש... אה... חוץ מבונים, יש לנו <laughs> גם המון <laughs> סטודנטים להנדסה שמתקשיבים כן. לנו. אני אגיד לך מה, אני מאוד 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 התחברתי לתחום הזה עוד מכשהייתי ילד. לפני ש... <laughs> כשהתחלתי ללמוד, ידעתי שאני הולך להיות קבלן. כאילו, זה מה שהיה, זה מה שהיה לי בראש. אנשים אומרים לי, תשמע, אז למה אתה לומד הנדסה? אתה יודע, אנשים אומרים, לא, מה, מה אתה רוצה? אני רוצה לעשות להיות תכנן, אני רוצה להיות מנהל פרויקטים. כן. אני ידעתי שאני הולך להיות קבלן. זה מה שעניין אותי. אוקיי. ואמרו לי, תשמע, למה, למה אתה לומד? למה אתה לומד מהנדס? אתה, אתה יודע מה, אתה רוצה ללמוד? תלמוד הנדסאי. אבל למה אתה לומד מהנדס? ואני, בדעה שלי, זה שפשוט זה נותן לי המון, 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 המון ערך מוסף. המון ערך מוסף, ככל שיש לך יותר ידע, הערך מוסף הגדול הוא יותר גדול בשבילי, בשביל עצמי. לגמרי. ולכן למדתי. אחרי שלמדתי, עשיתי את הניסיון שלי בחברות שבהן עבדתי, עבדתי בבקרת איכות, עבדתי בניהול פרויקטים, ואז יצאתי להיות קבלן, וזהו, אני מאוד אוהב את המקצוע. מקצוע שיש בו הרבה ups and downs, לא תמיד כיף, הרבה פעמים קשה, מקצוע מאוד מאוד תובעני. אבל בסוף בסוף יש בו המון סיפוק, שאתה יודע לתת מוצר טוב ללקוחות, ובסוף בסוף שהלקוחות מסיימים עם חיוך, זה הכי חשוב, וזה נותן את הסיפוק הכי גדול. לגמרי. ומה זה המוצר הזה? מוצר מורכב. כן, כן, כן. בדיוק דיברנו על זה היום, על ההפרשים במחירים, בין קבלנים, שזה מטורף. יש... לא, וזה לא אותו מוצר, אתה יודע, אנשים באים ומנסים להשוות, וזה מאוד קשה להשוות, זה מאוד. לא מזגן. נכון, זה מאוד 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 שונה. הרבה פעמים יוצא לי לתת, אנחנו עושים בכמה מתכונות של עבודה. אנחנו עושים או רק שלד, או שאנחנו עושים חצי מפתח, שזה אומר שלד, טיח ריצוף, או שאנחנו עושים וילות עד מפתח. בכל אחד מההצעות מחיר שאני נותן, גם לשלד, גם לחצי מפתח וגם למפתח, אני נתקל בפערים מאוד מאוד גדולים בין ההצעות שאני נותן לבין הצעות אחרות. עכשיו, הפערים האלה בעצם נובעים מכך שקיימות המון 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 איכויות בנייה שונות ומגוונות בשוק. עצם זה שמישהו נתן הצעת מחיר זולה, אם בקצת ואם בהרבה יותר ממני, זה לא אומר בהכרח ש ש שאני מרוויח יותר או שאני עף על עצמי, בוא נניח, כן. נקרא לזה ככה ב ב בסלנג, זה לרוב אומר שאיכות העבודה היא פשוט נמוכה יותר. למה? תסביר למה. אני אגיד לך, סתם דוגמה. כשאני עכשיו עובד, יש המון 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 דברים מאוד מאוד קטנים ומאוד משמעותיים, שאני דואג לעשות אותם כי אני מכיר את המשמעות שלהם, שבסופו של דבר הם עולים כסף, אבל הם נותנים שלד שהוא חזק יותר, טוב יותר, עמיד יותר, יותר לפי התקנים ויותר כמו שצריך. ויש המון המון קבלנים, במיוחד הקבלנים שהם, שהם לא רשומים, כן. שיותר ש... קשה לדעת... קשה להתמודד לדע... איתם. קשה להתמודד איתם, כי גם אם יש לך בעיה, אתה לא יודע... בדיוק. את, כאילו, אין לך במה לתפוס, בוא נגיד ככה. שמנסים לחסוך, בסוף אתה חוסך משהו קטן פה ועוד משהו קטן פה ועוד משהו קטן פה ועוד משהו קטן פה, משהו קטן פה ובסוף ההפרש במחירים נהיה גדול. בסופו של דבר שאתה צריך להשוות, אתה חייב להשוות בין תפוח לתפוח, אתה לא יכול להשוות בין תפוח לאגס. נכון. בסופו של דבר, אם אתה בונה פעם אחת בית, אתה רוצה לבנות מרצדס, אתה לא רוצה... לקחת את הסיכונים. בואו נגיד או עוד מזדה, פעם. לא כולם בונים מרצדס, אבל גם מזדה זה טוב. גם מזדה זה טוב, אבל אתה לא רוצה אה, לנסות בכוח לקחת אנשים של מזדה ולבנות מרצדס. נכון. זה, נכון. זה, זה, זה טעות. הרבה פעמים אנשים באים אליי, ואומרים לי, תשמע, ההצעת מחיר שלך שנתת לי מאוד יקרה, יש לי הצעה נמוכה יותר ב-70 אלף שקל. עכשיו אני אומר להם, תשמעו, אני אה, יכול עוד לעשות טיפה את הלחיצה שלי, אבל לא מעבר לזה, וזה לא שאני מרוויח המון. זה... פשוט זה העלות של הבית, זו העלות של הבית כדי לעשות אותו באמת, באמת כמו שצריך. עם החומרים הכי איכותיים שיש. ב-70 אלף שקל זה לא הפרש. ב-70 אלף שקל בשלט זה באמת לא הפרש. באמת, על אחת כמה וכמה שמשתמשים עוד פעם, יש הפרש בחומרים, יש הפרש בבלוקים שאתה לוקח, יש הקפדה על סוגי בטונים כאלה ואחרים, הקפדה על כל הנושא של ההתעסקות בכלונסאות, המון המון דברים. שעלולים לשחק איתם בשלב השלד, והם משפיעים על הקיים של השלד. כן, בסוף הבונה, אתה יודע, רואה את ה-70 אלף שקל האלה, ואומר לעצמו, וואי, 70 אלף שקל. תשמע, זה חתיכת סכום. נכון. אבל אני צריך לספר לך סיפור. חברה, מה קהילה, שפנתה אליי לפני שנה וחצי, בנתה ברמת השרון, רצתה קבלן. הפניתי לה את אחד הקבלים, אני לא אוגד שמות, אבל מישהו תותח. אמרתי, תקשיבי, אל תבדקי אפילו, קחי אותו, כאילו כמה שהוא, והוא קבלן הגון בהצעות מחיר שלו, באמת, מחשב את הרווח הקבלני שלו, שהוא רווח הגון, נותן לה את ההצעת מחיר ההוגנת עם החומרים האיכותיים. אמרתי לה, הייתי כאילו, שאי. Okay. והיא ראתה, היה לה קבלן שנתן פחות, בסביבות ה-40 או 50 אלף שקל, ואחרי שבוע, אחרי משהו כמו חצי שנה, שנה, אני שואל אותה, תגידי, איך היה? לי קטסטרופה. בעיה. בעיה, כי הבונים מצד אחד רואים את ההפרשים האלה, שזה 70 אלף שקל, זה לא משהו שהולך ברגל, זה... אתה יודע, זה עוד מטבח. נכון, נכון. אבל הם לא רואים את ההקפדה על הפרטים הקטנים, שאותו קבלן... מה לעשות, כאילו, הדברים האלה עולים כסף. נכון, בדיוק. עוד זמן, עוד פועלים, איכות של הפועלים. בדיוק, בדיוק. אז תסביר לי את זה מהכיוון שלך, כיוון הקבלן. עוד פעם, אני... כל הפועלים שלי זה אנשים מקצוענים שיודעים לעבוד, זה אנשים ש... שאיכות העבודה חשובה גם להם. זאת אומרת, הם, הם מבינים מה אני, מה, מה אני דורש מהם, וגם אם צריך לעבוד עוד יום ועוד יומיים ועוד שלוש בשביל אה, להביא את זה לאיכות שאותה אני דורש, אז זה יהיה עוד יום ועוד יומיים ועוד שלוש ועוד כמה שיצטרך, כדי שבסופו של דבר הבנייה תצא פיקס, הכי קרובה ל-100% שאפשר. ועוד פעם, יש הרבה בשוק, ש... שבשבילם זה כמו סרט רץ. זאת אומרת, לנסות להשתוות למחיר הכי נמוך שיש, לרוץ ולנסות לחסוך איפה שאפשר כדי לעבוד. עוד פעם, זה גם שיטה, אבל זו שיטה שאני לא דוגל בה, וזו שיטה שמעמידה את הבונה בסיכון גדול יותר. עוד פעם, יכול להיות שתיקח קבלן זול, ואיכשהו הכל יצא בסדר, זה גם יכול לקרות. כן. אבל זה, זה לכאן ולכאן, אתה לוקח סיכון. אתה לוקח סיכון, וזה דבר ש... שאני בתור בונה לא הייתי רוצה לקחת. אתה אתה רוצה לדעת... שאתה באמת מקבל את הבנייה הכי טובה שיש, ב-100 אחוז, שהכל מכוסה, בטוחים. וזה בעצם מביא אותנו ל... כשדיברנו על ההפרדה, על ההבדל בין תפוח לתפוח, לעשות את ההשוואה. בדיוק. זה מפרט. תראה, אני... אנשים יוצאים בלי מפרט. נכון. <אח> זה גם נכון. באים אליך <אח> להצעות מחיר, הם באים אליך עם תוכניות אדריכל ותוכניות מהנדס. שאתה, אתה יודע, אתה רשאי לעשות מה שבא לך מבחינת המפרט. נכון מאוד, נכון. בזה, מאוד. אבל זו הטעות. בדיוק, בדיוק. ת, ב, בהצעות מחיר עד מפתח, תשמע, היה גם אה, הצעות שהן אה, בהפרשים של 150 אלף שקל בין הצעה להצעה. ועוד פעם, אני, כשבן אדם אמר לי, שמע... אז בוא תסביר למה. אנשים שמקשיבים לנו אני, ב... אני אגיד לך. בונים פעם אחת. אה, זה תלוי עוד פעם בהמון המון המון מרכיבים אה, בהצעת מחיר עד מפתח. קודם כל, הרבה פעמים אנשים נותנים הצעת מחיר עד מפתח ולא לגמרי מפרטים את מה הם נותנים, נכון, מה הם לא נותנים. נכון, סתם נכון. דוגמה, אני בהצעת מפתח נותן אה, שערים ואלומיניום אה, אה, חוץ. 20, 20 ומשהו אלף שקל. כבר ההבדל שבדרך כלל ברוב ההצעות אתה לא מקבל. זה כבר 20 ומשהו אלף שקל, שזה לא שאני לוקח אותם, זה 20 ומשהו אלף שקל שיוצאים על הבית. כן. אה, עוד כל מיני דברים. אני, אה, בדרך כלל, גם כשאני נותן הצעת מפתח, בסטנדרט של הריצוף, אני יודע היום שאנשים מכוונים לסטנדרט מסוים שלא יורדים ממנו. אני לא רוצה לתת לאנשים במפרט שלהם ריצוף של, של 60 על 60, ואחרי זה כל שדרוג הכי קטן תהיה להם תוספת אסטרונומית. אז אני כבר בונה סטנדרט שהוא, שהוא בסטנדרט שהוא די גבוה. זאת אומרת שיש בפנים ריצופים של מטר על מטר, שיש בפנים דמוי פרקט, שאני יודע שזה הדברים שהולכים היום. אוקיי, אם עכשיו הגענו להצעה כזאת ומשווים את זה לעוד הצעה, זאת אומרת... בא בן אדם ואמרתי לו, שמע, מה הוא נתן לך מבחינת רצופים? הוא אומר לי, שמע, הוא לא נתן לי, הוא נתן לי ככה וככה. אז אמרתי לו, שמע, בוא תראה, בוא תראה מה ההבדלים. ואז אתה רואה שגם בהבדלים ברצופים, זה דבר אחד. הבדלים באיכויות התגמירים, כל הנושא של מקלחונים וארוניות ודברים כאלה, אני מכוון למפרט, שבן אדם בונה בית פרטי, הוא מכוון למפרט שהוא לא מעל הסטנדרט, בדרך כן, כלל. כן, אותו, כן, דבר אותו דבר אלומיניום, אותו דבר המון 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 דברים, ובסופו של דבר זה מה שיוצר את ההפרש. זה לא שאני מרוויח יותר, זה פשוט העלות של החומרים האיכותיים יותר, היא זו שיוצרת את ההפרש. בידיוק, זה מה שקורה. בדיוק, וזה, וזה בגלל שבאים אליך רק עם תוכנית אדריכל ומהנדס. נכון, לא? אם בן אדם עכשיו הלך למפקח שבנה לו, לו מפרט מאלף ועד תף, בדיוק, איזה עריכים הוא לוקח? מה הוא לוקח? איזה מזגנים יהיו לו בבית? איפה מרצפים בחוץ? מה עושים? איך? זה החבר'ה שבאו אליך מאופקים, איתנו, מבונים בית, הרי אנחנו כתבנו את המפרטים. נכון, יש לנו את השירות הזה, אז כאילו, באים אליך, אין לך מרווח, כאילו. בדיוק, אין לי מרווח, אתה מבין? ואז אפשר להשוות באמת בין שתי קבלנים, בין תפוח לתפוח. ההפרשים יהיו כבר קטנים יותר, אתה מבין? כי הניואנסים נסגרו, רוב הדברים הגדולים נסגרו, אולי יישארו ניואנסים ממש-ממש קטנים. כן, בדיוק. אבל ברגע אז ההפרשים מצטמצמים, אבל בדרך כלל כשבא בונה פרטי, הוא בא באמת בלי מפרט, ואני צריך לבנות בו את המפרט. בדיוק. אז בונים יקרים, אתם מקשיבים, תגיעו עם מפרט, דרכנו, דרך מומחים שלכם, זה לא משנה, תעשו תעשו מפרט. זה מאוד חשוב. בסוף אתם מרוויחים מזה. בסוף אתם מרוויחים, כי אתם יודעים לבחור נכון. ולקבלנים, אתם אומרים שלושה קבלנים, אם ניגשים מפרט לשלושה קבלנים, שהם באיכות אותו דבר, שוב, אני לא מדבר על הזה, אבל לפי המפרד, הפרשים שאולי 50 אלף שקל עד מפתח, זה לא הפרש. נכון, נכון, זה הסדרי גודל שיוצאים, ברגע שיש מפרד, זה ה... לשם מגיעים. בדיוק. וזה, עוד פעם, זה באמת מצמצם את זה. עכשיו סיפרת שיש לך שותף, שגיא, שלא הגיע אלינו. נכון. שהוא יותר ה... המומחיות שלו זה הגמרים, הוא חולה על הגמרים. נכון, הוא גם בגמרים, הוא איש השטח שלנו יותר, והוא הפדנט בעניין הזה. בדרך כלל, עוד פעם, אנחנו מתחילים את השלדים, מסיימים, וברגע שמתחילים עבודות הגמר, כל הנושא של פינות, ברגע שקבלן טיח עכשיו סיים פינות, אנחנו באים ובודקים לו אותם ורואים שהכל בסדר, ורק אז מתקדמים. אני לא, אתה יודע, מכניס קבלן טיח, ואז מחכה שהדייר יגיד לי, שמע, למה זה עקום, למה זה עקום. לא. אני בסופו של דבר בא למסור לדייר את העבודה שהוא מסתכל עליה, ואומר לי, וואו, כאילו... זה, לשם אני מכוון. לגמרי. הרבה פעמים, עוד פעם, נתקלתי ב... לפני כמה ימים פנה אליי מישהו, אמר לי, תשמע, אני תקוע בכלניות, איפשהו באחת השכונות בארץ. אמר לי, קבלן מפתח ברח לי, ואני חייב שתעזור לי לסיים את הווילה. אמרתי לו, תקשיב, אני בדרך כלל לא נכנס לדברים טוב, האלה. טוב, כן, מכיר. לא את נכנס, זה. אני לא אוהב את זה, אבל uh, הוא אמר לי, בבקשה, תלך תראה, האדריכלית גם שאני מכיר התקשרה אליי, אמרה לי, תשמע, לך תראה מה אפשר לעזור לו. הלכתי לראות ופשוט נחרדתי, נחרדתי ממה שראיתי ברמת ה... ה, ה מה אני אגיד לך, זה פשע שבוצע בבית, גם בשלד, גם בגמרים. זה פשוט נורא, שלד שנראה, הטיח הוא, רואים חלק מהשלד וחלק לא, ובלוקים שוכבים, ואין טיט, ודברים עקומים להחריד, וטיח חלקו בוצע לפני, אני לא יודע, אחרי חודשיים, שלוש, העבודה, לא Books? נכנסתי, חד משמעית, אמרתי לו שאני מאוד מאוד uh, מתנצל. אבל לעבודה הזאת אני לא יכול להיכנס. אני, בראייה שלי, בשביל שהבית הזה יצא כמו שצריך, זה, זה, זה לפרק את הכל כמעט ולחזק ול, את השלד כמו שצריך, ואז לסגור את הבית ולעשות ול, לו תגמירים מחדש, כי השלד בעצם נבנה לא טוב. השלד נבנה לא טוב, לא היה שם שום פיקוח, לקחו קבלן שהוא, עוד פעם, לוקח את העבודה כדי לעבוד, להתגלגל, לעבוד, לעבוד, כן. להתגלגל, בסופו של דבר הקבלן הזה יגיע ל... לקח מחירים נמוכים מדי, ניסה להביא את הזול של הזול בפועלים ובהכול. העבודה נראית בהתאם. לא הצליח לסיים את העבודה ופשוט ברח. אין קסמים, אה? אין קסמים בדבר הזה, בדיוק ככה, אין קסמים. אתה משלם זול, אתה מקבל יותר זול. אתה משלם יותר יקר, אתה מקבל מוצר שהוא יותר טוב, חד משמעית. לגמרי. אז שגיא, מה תפקידו בר אצלך? שגיא מנהל את, מתעסק לרוב, ברוב הביצוע. רוב הביצוע זה שגיא, הביצוע תכלס בשטח. ההנחיה של הקבלנים אחרי שסגרנו את הדברים והכנסנו אותם לעבודה. הניהול של היציקות וההנחיה של הקבלנים ומתן כל השירות הלוגיסטי כאילו לצוותים שלנו. וזהו, עד המסירה בעצם ללקוח. מה משך אותך דווקא לביצוע ולא נגיד, תשמע, סיימת הנדסה, בוא נלך להיות מפקח, יותר קל, פחות אחריות. זה נכון, זה נכון, היה לי את הדילמות האלה, האמת. התלבטתי מאוד עם... אם ללכת לשם, לא ללכת לשם, לעניין הפיקוח. והחלטתי שאני רוצה לעשות את הדברים בעצמי. זאת אומרת, החלטתי שאני רוצה לעשות את הדברים בעצמי. לבנות משהו טוב, משהו כמו שצריך, שנותן איכות טובה, ולנסות לקחת איתו את הבונים שאני ממשיך איתם. עד לא, ל ל להוציא אנשים מחויכים, בוא נגיד ככה. אני עוד פעם, זו שאלה כשהיא קצת קשה, כי... אני יודע שהיא קיימת אצל אנשים. כן, זה... גם, אתה יודע, מקשיבים לנו גם סטודנטים, להנדסה, להנדסאים. חלקם רוצים ביצוע, חלקם רוצים... להיות מפקח, אתה יודע, להיות מפקח זה הכי קל, כאילו. זה, כן, זה יותר קל. אין בוא לך נגיד ביטוח ככה. לפועלים, אין זה לך אחריות. זה יותר זה, קל, זה אין, חיות, אין ש... ספק, אין ספק. אה... לפעמים אה... אני, אתה יודע, חושב על זה, אומר, בוא'נה, תשמע, אה... אולי שווה ללכת לשם, אבל <laughs> <laughs> אבל זה ככה ברגעים שאתה יודע, <laughs> עוד פעם, להיות קבלן זה באמת רכבת הרים. לפעמים פתאום אתה עושה ועושה ועושה. הדברים הכי קשים במקצוע הזה, <laughs> באמת הכי קשים. זה שאתה עושה ועושה ועושה למישהו ועושה ומתאמץ בשבילו ובאמת נותן לו את כל כולך ו... והוא לא מעריך. אתה יודע, זה הכי קשה, לא מעריך בקטע של פתאום, אתה יודע, התשלומים פתאום כן, לא מגיעים. יש בעיה במוסר התשלומים של אנשים. בדיוק. אני, כשאני סוגר עם בן אדם, אני מוודא, כשאני סוגר איתו, שהכסף נמצא אצלו ושאין משחקים בדברים האלה. בואו נדבר קצת על תשלומים באמת לקבלנים. <אח> אתה בתור קבלן, כאילו, אני מבין את הצד שלך, אבל uh, אני פה מייצג את הבונים. אוקיי. Okay. אתה יודע, אני דואג להם, נכון. כמובן גם לקבלנים שאיתי, אבל צריך ווין uh, ווין, כאילו. אז נכון. איך, איך, שומר, איך שומרים על ה... איך אני שומר על עצמי ברגע שאני לוקח קבלן, שאני תמיד אהיה בפור מסוים מבחינה כספית. על הקבלן. נכון, <אח> זה חשוב. חד משמעית זה חשוב. תראה, צריך לבנות לוח תשלומים. נכון. גם, עושה, גם אם אתה עושה שלט וגם אם אתה עושה מפתח, צריך לבנות לוח תשלומים שהוא נכון לשני הצדדים. תמיד אמור להיות כסף שאתה תופס לקבלן בצד, מצד אחד. מצד שני, אסור לך גם לבנות לוח תשלומים שאתה תופס יותר מדי ואתה גורם לקבלן להוציא יותר מדי כסף מהכיס שלו. לפני ש, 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 שמגיעים לסוף ושבסוף נשאר סכום שהוא גדול מדי. צריך להיות משהו, לבנות משהו מה מאוד ממוזר. כי הער בצד של הקבלן, הוא מתחיל להתמרמר או של... מה? הוא מאוד מתחיל להתמרמר, הוא צריך לראות מאיפה הוא מוציא את הכסף הזה כדי לממן את הבית שלך. יש פועלים שלוחצים אותו. הכל, העבודה נהיית יותר מדי לא נעימה. כן. אתה מבין? לא נעימה. אז uh, קבלן שמכבד עצמו יודע שצריך לתפוס לו כסף, אבל שזה לא יגיע, אם עכשיו uh, הגעת למצב שאתה uh, עובד, שבחודש אחד פתאום, uh, שבסוף מחזיקים לך 50 40 מהסכום, שזה גם קרה לי. פעם אחת, לא בגלל לוח תושלומים לא לקוי, בגלל שהבונה פשוט התעכב עם העברות של הכסף, והתעכב, התעכב. כן, והגעתי למצב משקנטה, כזה. לא קיבל, משקנטה, זה כן. לא יכל, והוא לא יכל, ו... וזה מעמיד אותנו במצב לא נעים. אני באתי לתת את המוצר הכי טוב בזמנים. כמו שצריך, ובסופו של דבר אני גם מצפה לקבל מהבונה את, ה, את, ה, את הכסף בזמן. כן. ואם נכון. אני לא מקבל את הכסף בזמן, זה, זה יוצר אצלי בעיות, שאני צריך לעשות כל מיני תעלולים ודברים בשביל לפתור אותם. כן, ואני כי צריך בסוף גם מנהל תזרים. תזרים מאוד מסודר, לימני, נכון. ואם נכון. נכון. הקבלן, הבונה, רואה שאיכות שה, העבודה בסדר, ושהכול בסדר, ושהכול כמו שצריך, אז לוח תשלומים נכון והוגן, לא צריך להוות בעיה. אם עכשיו הוא רואה שכבר בהתחלה, מתחילים לראות בעיה באיכויות הבנייה וכל מיני דברים כאלה, פה, פה, פה מתחילה בעיה. פה מתחילה בעיה אה, ש, שקשה מאוד לדעת איך לפתור אותה. כן, לגמרי. ברגע שיש בעיות באיכות, אה, הקבלן תמיד ינסה למשוך יותר ולפני הזמן, והבונה תמיד יצטרך ל, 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 לנסות לדחות אותו כמה שיותר, ואז אנשים מתחילים להגיד, שמע, הבנייה הייתה לי סיוט. למה הבנייה הייתה לי סיוט, האיכות לא טובה, זה מנסה למשוך יותר, אתה כל הזמן בחשש שהוא יברח לך, לא יברח לך. אם קבלן בונה באיכות טובה וכמו שצריך, והוא סומך על המחיר שהוא נתן, הוא לעולם לא יברח, והוא רואה שהבונה משלם לו בזמן, הוא לא יברח, למה שהוא יברח? נכון. האיכות טובה, אין על מה לתפוס אותו, אין עכשיו על איזה משהו שאתה יודע, שיכול לגרום לו, אה, אני יודע, לעצור וללכת, אבל... ואז ששתי הצדדים בעצם הם מרוצים. ברגע שהמחיר שנסגר הוא טוב ומסוכם על שני הצדדים ואיכות העבודה טובה, זה המתכון המנצח. לפעמים אני רואה תמכורים של קבלנים שאני אומר איך, אין, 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 כאילו, איך הם עובדים. גם אני רואה את אותו דבר. אותו דבר, קבלנים שחוסכים עוד 2,000, עוד 3, עוד 2,000, עוד 3, לא עושים ביטוח, לא יודעים מה זה ביטוח. כן, כן. קבלנים שהם לא רשומים, לא משלמים את האגרות השנתיות ושום דבר. מביאים פועלים... מהמחסום, גם את זה ראיתי. מביאים כל מיני פועלים, כל יום פועלים אחרים מה, מהמחסום, אתה יודע, עושים כל מיני דברים. בשביל להוריד את המחיר בסוף, שאתה עושה עוד קצת מזה, מוריד ועוד קצת, ואתה מגיע לעשרות אלפי שקלים, ועשרות אלפי שקלים האלה הם מושתתים בסופו של דבר על, ה, על, ה, על הצעת מחיר שלו. ובסוף, הליקויים וכל הדברים האלה, מי שצריך לחיות איתם זה הבונה. ממש ככה. כן. ממש ככה. זה עניין של מודעות. נכון. שמה... קבלן, שהוא, ש... קבלן שהוא לא רשום, גם ביטוחים לא תופסים עליו. שום דבר, חס וחלילה, לא נכון, אני, אתה יודע, אנשים לפעמים לא מבינים את זה, אומרים לי, מה הביטוח וזה, אני אומר, מה זה מה ביטוח? לאוטו אתה עושה ביטוח? כן, אז אני אומר לו, למה אתה עושה ביטוח? אתה יכול לנסוע 20 שנה ולא לעשות תאונה, למה? לא חבל על הכסף? אבל ביום שאתה תעשה תאונה, ביום שיקרה משהו, ולא יהיה לך את הביטוח, אז אתה בבעיה. על האיסטר ולהקאטום, מה שנקרא. בדיוק, <laughs> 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 לגמרי, לגמרי. <laughs> <laughs> ואתה גם נתקלת אה, כאילו בפועל שנפל אצלך בשטח. נכון, נפל אצלי. תחתר לנו קצת על המקרה הזה. היה לנו פועל. שמזל שהם היו עם קסדות ומאובטחים, אבל... האתר היה מאוד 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 מסודר, היה מעקות, היה, הם היו עם הדרכות בגובה והכל היה אה, בסדר. אה, מה קרה? הוא נפל בגלל סתימה במשאבה, זו תקלה טכנית שקורית במשאבה. משאבת בטון הייתה... נוצרה סתימה בצנרת מגוש בטון שנתקע בצינור, וברגע שמפעיל שה... המשאבה נתן פולס אחד, הסתימה השתחררה במכה, ונתנה לפועל מכה, והוא נפל. הוא נפל, אני בעצמי עצרתי את העבודה, זימנו את משרד העבודה, באו, בדקו, ראו. Ee, עוד פעם, הכל מבוטח, אפ, אפילו את העבודה לא עצרו לנו, כי הכל היה מסודר, והכל היה בסדר. איזה ו... פחד זה, אה? איזה כן, מלחיץ, מלחיץ. נכון, אבל צריך לדעת שדברים כאלה קורים, ועוד פעם, אני... וזה eh, ביטוח. בדיוק, זה ביטוח, והפועל בסדר גמור, כאילו, eh, שבר את היד וזה, אבל הכל היה בסדר גמור, וזהו, זה ביטוח. ישר שאלו אותי, את המבוטחת הזה, הכל מסודר, הכל מבוטח, הכל כמו שצריך. ובמידה וקורית תקלה כזאת, הכול נגמר. עולים מה? כסף. נכון, עולים כסף. לא רק בזה, מספיק שהבאת איזה פועל, הרי אה, פועלים עם אישורים בארץ, זה פועלים שגם עולים הרבה יותר כסף. נכון. גם המקצוענים וגם אישורים. אה, נתקלתי במצב, שמעתי, כאילו, מה זה שמעתי? מישהו שאני מכיר, שבנה עם, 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 עם צוות, אמר לה, לא, אני רוצה לחסוך וזה, אני רואה את הצוות של הקבלן הזה שהציע לי לבנות אה, עצמאית. הביא אותו, והבונה לא מבין, והביא שב"חים. ובביקורת... שוהים בלתי חוקיים, למי שלא... שוהים בלתי חוקיים. ובביקורת שגרתית של משטרה שהייתה שם, עצרו אותם. והם לא מכירים אף אחד חוץ מהבונה. נגמר הסיפור. והבונה מגיע למשטרה, כאחרון העבריינים, ונפתח לו תיק פלילי. מטורף. והוא נכנס לחקירה, והוא לא יודע מה קורה עם עצמו. וואי, וואי, וואי. ו ואז אנשים, אתה יודע, מכים ואומרים, למה הייתי מוכן לשלם גם עוד 300 אלף שקל, רק לא שיהיה לי עכשיו את התיק הזה ואיך אני יוצא מהדברים האלה, ועזוב קנסות וזה. זה כתם. אז צריך לקחת קבלן שעובד מסודר, אישורים, הכל מסודר, ביטוח, שגם אם קורה משהו, יכול להיות שקורה. אנחנו, אתה יודע, עובדים בענף שהוא... לא פשוט, אבל הכל מסודר. אתה זוכר את אלמוג שדיבר איתך כמה, שביקש ממך את כל האישורים ואת נכון, כל הדברים. נכון, נכון, לבונים נכון, בית, נכון. כי, נכון כי, כי, אישורי כי... קבלן רשום בידיוק. ואישורי... נכון. אז, אז, אז זה לא סתם, וככה גם הבונים, אני מבקש את זה עבורם, כי מי שנכנס לבונים בית, אני כבר עושה את הסדר מראש, אבל... נכון, אתה, נכון. צריך נכון. לבדוק את נכון. הדברים האלה, כי... תשמע, זה ג'ונגל שם בחוץ, אין בו לאסוף. לגמרי, <laughs> <בלסט>. <laughs> <laughs> לגמרי, <laughs> לגמרי, <laughs> לגמרי. יפה. לא פשוט. מבחן בנייה, אתה כבר חמש שנים נכנסת לביצוע? כן, עצמאית כן. עצמאית. כן. איך אתה... איך, איך, איך נכנסת לעולם הבנייה ומה ראית? כאילו, הכרת אותו, אבל אה, עכשיו... נכון. קודם כל, אני אגיד לך, בשנים האחרונות, במיוחד בשנה האחרונה, אה, מנסים לעשות שינוי מאוד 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 גדול בעולם הזה. במיוחד בעולם קבלני הווילות. זהו, כי נעניין אותי ידי... איך אתה לא מתמודד, וזה לא... אני פשוט רואה כל הארץ. מפגש עם קבלנים, מפקחים. איך אתה מתמודד? קשה מאוד. קשיב, נכון. זה קשה נכון, מאוד, נכון. כי נכון. אין באמת אה, פיקוח על הקבלנים הלא רשומים. בדיוק. ופתאום אתה צריך להתמודד עם קבלן שהוא לא רשום, ולא משלם מע"מ. ולא משלם של... מיסים. בדיוק. ופתאום אתה כבר מראש, כבר בהצעת מחיר. אתה במקום אחר ב... לגמרי. אתה כבר במינוס 100. נכון, נכון, נכון. זה לא פשוט. קודם כל, היום אה, אה, התאגדות הקבלנים ואיחוד בוני, הקבלנים והתאגדות בוני הארץ אה, התחילו במלחמה מאוד חזקה נגד הקבלנות הלא רשומה, ואני מברך אותם על זה. זה משהו שהוא מאוד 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 טוב כדי למגר את התופעה הזאת. של, של קבלנות לא רשומה שפוגעת בענף ושפוגעת בבונים בלא ידיעתם. שזה באמת פוגע בהם, אבל כן, הם פשוט הבאים, לא יודעים את זה. ברור, הבונים מבחינתם חסכתי. הם לא נכון, רואים את התמונה הכוללת. נכון, לגמרי. הם לא רואים את התמונה הכוללת והם לא יודעים לאיפה זה עלול לקחת אותם. אני, כשאני נותן למישהו הצעת מחיר, וכשהוא אומר לי, תשמע, קיבלתי הצעת מחיר אחרת מאלף, בית, ג' אני אומר לו, תקשיב, אם קיבלת הצעת מחיר יותר נמוכה, כזו או אחרת, מקבלן מסודר, רשום והכל בסדר, אני אפתח, אני אבדוק את עצמי, אנחנו נראה, והפער בינינו לא צריך להיות כזה משמעותי. אבל אם עכשיו אתה אומר לי, קיבלת הצעת מחיר מ-X שהוא לא קבלן רשום ולא שום דבר, אני אפילו לא מנסה להשוות, ואני אומר לו, אני אפילו לא מעניין אותי מה המחיר שקיבלת. כאילו, זה לא, זה לא מדד להשוואה מבחינתי. כן. אני לא יכול להשוות את עצמי ואת איכות העבודה של מה שאני נותן למשהו שהוא... שאין בו כלום, אין בו תוכן. שאתה לא יודע איך תציין, אתה, אתה, אתה יודע איך אתה תתחיל, אתה לא יודע איך תציין. כן, יכול להיות שתסיים טוב, ויכול להיות שהוא קבלן מצוים, אבל... יכול להיות גם שלא. יכול להיות שגם שלא. בדיוק, בדיוק, ולרוב קורה שלא. לצערי הרב, כן, אני בסופו של דבר, מסכנים הבונים שנתקלים בדבר הזה, ואחרי זה צריכים למצוא מישהו אחר שיתקן להם ויעשה להם, וזה בסוף עולה להם הרבה יותר יקר ממי ש... <אחר> הם היו לוקחים <אחר> קבלן <אחר> מלכתחילה, <אחר> כי ברגע <אחר> שנכנס קבלן באמצע, המחירים הם כבר אחרים. אני, כשאני צריך להיכנס באמצע, אני לא יודע מה הקבלן הקודם עשה בשלד, ובסוף אני צריך לחתום כאחראי על ביצוע השלד, כי אין מי שיחתום. נכון. אז אני לא רוצה. אחראי, אני צריך לקחת אחריות על עבודה שלא אני ביצעתי. אני לא רוצה את זה. ואז זה מגיע למצב שקבלנים לוקחים עשרות אלפי שקלים יותר, בגלל האחריות הזאת שהם צריכים לקחת, כי הם לא יודעים מה יקרה בעתיד. או מחתימים את הבונים על כל מיני מצמחים כאלה ואחרים. קיצור, חברים, לקחת רק קבלן רשום. רק, חד, אל חד ת... משמעית. המשחקים, אל תשחקו במשחקים, אל תחסכו פה, זה הבית שלכם. כן. לגמרי שם, ואז תיקחו שלושה, ארבעה קבלנים רשומים, תעשו ביניהם מכרז. בדיוק, ו... בדיוק. ו... שידעו ו... מה המחירה האמיתי ו... של בדיוק, הבית. נכון, בדיוק, נכון. נכון. זה, זה, זה מה שחשוב, לדעת אג... את המחיר האמיתי של הבית. אגב, מכרז, איך אתה... זה גם משהו שמעניין, משא ומתן. משא ומתן עם קבלנים. איך אתה בא מהכיוון של הקבלן, אתה יודע, משאים ומתנים אתה עושה עם הלקוחות, הלקוחות עושים איתך משאים, ספר לי ככה על ה... קודם כל ההבדלים בין סוגי הלקוחות, בין סוגי הבונים שעושים איתך את המשא ומתן, ומה זה מבחינתך המשא ומתן המנצח? זאת אומרת, תן טיפ לבונה איך לבצע משא ומתן עם קבלנים אחרים. אוקיי, זה כל מיני סודות. תגלת הסודות, מעניין. אין בעיה, אני אתחיל מזה. קודם כל, ברגע שאני יושב עם, עם בונה ואני מסביר לו את כל העניין הזה של הקבלנות הרשומה, הקבלנות הלא רשומה וההפרשים הלא אמיתיים שנוצרים בין המחירים בין מחיר כזה גבוה, כביכול גבוה, אבל שזה מחיר הבית, למחיר שהוא פשוט פחות ממחיר הבית, שהוא לא הגיוני. אם יש בונים שמתעקשים, אומרים לי, תשמע, אבל זה, הוא נתן לי ככה, משהו פה או זה, אני חותך את המשא ומתן ואני אומר להם שאני לא מעוניין בעבודה, ממש ככה. אני אומר להם, אם אתם חושבים שאני יכול להגיע למשהו ולמכור לכם מוצר שלי עולה יותר, במחיר שהוא נמוך מעלות המוצר, אז אתם לא מבינים, ואני לא רוצה להיכנס למקום הזה, ואין לי מה להתחיל בכלל משא ומתן. וזה אני חותך במקום. Okay. ברגע okay. ש... שלקוח מבין ורואה, אומר לי, אני מבין שההצעות האלה... אני מבין שיש שם משהו לא קשה, שהוא מבין עניין. אוקיי. Okay. ואומר לי, אבל תשמע, יש את הקבלן הזה והקבלן הזה והקבלן הזה, שהם קבלנים רשומים ומסודרים והכול, וזה המחירים שלהם. אז אנחנו מתחילים לדבר. קודם כל, יש המון, המון, המון משמעות לטיימינג. יש המון משמעות זה לטיימינג. זה מה שאני אומר, אני קורא לזה הזדמנויות עסקיות. נכון. יכול להיות במצבים מסוימים שאני אגיע אה, למחיר אה, שהוא טיפה נמוך יותר ממה שציפיתי, במידה והטיימינג של הבונה לתפוס אותי היה נכון, שאני בדיוק בסיום עבודות ועדיין אין לי משהו שתפסתי ביד, ואז אני מוכן, אתה יודע, לעשות עוד קוויץ' קטן יותר ממה שאני מוכן בדרך כלל, כדי לסגור את העבודה. וזה, ברגע שבונה מזהה את זה, אז זה בא לטובתו. זה בעניין הזה. אני מתחיל גם, יודע וקולט לאחרונה, שאנשים שואלים אותי, תשמע, איפה אתה עובד? וזה, כדי לראות, אנשים שממש מבינים ונכנסים לזה, כדי לראות מה מצב העבודה, כאילו. כן, בדיוק. ממש כך, כדי לקלוע לטיימינג הנכון, כדי לתפוס את המחיר הטוב. זה אה, דבר אחד מבחינת הבונים. אה, כן. דבר שני, אה, בסופו של דבר, אם אני רואה שיש אה, הצעות מחיר מקבלנים טובים, ברגע שהקבלנים, עוד פעם, לא טובים, אני לא מתייחס. לא, מתכנס, לא, אבל ברגע, ברגע אה, שיש... בעולם אידיאלי. נכון, ברגע שיש הצעות מחיר אה, יותר אטרקטיביות מקבלנים שהם באמת טובים, אה, אני יושב עם עצמי ויורד לרזולוציות נמוכות יותר. זאת אומרת... נכון, כאילו הרבה פעמים, אה, אני בקשר עם קבלנים, מפקחים, גם זה, ולפעמים אני, אני רואה מלא הצעות מחיר, ואני רואה... ואז אני מדבר עם הקבלן, הוא אומר, תקשיב, אתה גבוה ב-150 אלף שקל מההצעה שלו. ואני אומר לו, הוא קבלן טוב. Mm -hmm. כאילו, אני מכיר את הקבלן שהעביר את ההצעת מחיר הנמוכה okay. ב-100. במא... ואז אותו קבלן אומר לי, תשמע, אוקיי, אני לא יכול לעשות שיעורי בית. כאילו, בדיוק. אומר, איפה טעיתי? בדיוק. אולי טעיתי. אולי טעיתי, לרדת okay. לרזולוציות. זה, זה פעם אחת. נכון. פעם שנייה, יכול להיות שהאחרים שה... טעו. יוצא מצב שאני להיות. גם יורד לרזולוציות, ואתה יודע, בדרך כלל אתה... זה גם קורה, נכון, בדרך. אתה עושה הערכות של, של בטון, ובהתאם לכמויות של הבטון, אחרי שעשית כמויות של בטון, אתה לוקח uh, uh, כמויות של ברזל מעין כלל אצבע ורואה שהוא בערך תופס בחלק מהאלמנטים, אבל אתה לא עכשיו מתחיל לחשב ברזל, ברזל, את כל הברזל שיש בווילה, כי אתה לא תצא מזה. נכון. להצעת מחיר של וילה. ברגע שאני רואה שיש הצעות קרובות, אני יורד לרזולוציות. קורה לפעמים, קורה, שאני גם יורד לרזולוציות, ואני רואה שהמ� שאפילו הייתי צריך לתת טיפה יותר, שהקבלנים <אז> האחרים גם... זה משחק. כן, שהם גם תמחרו לפי זה. ופתאום יש כל מיני הפתעות כאלה ואחרות של כמויות ברזל אסטרונומיות, יותר ממה ששמים בסטנדרט וכל מיני דברים כאלה. ולפעמים באמת אני יורד לרזולוציות ואני רואה שאני יכול לתת עוד לחיצה קטנה. כן. עכשיו בסופו של דבר זה גם בא לידי ביטוי, ב ב נגיד בשלד, ב ב באיזה בלוקים אתה לוקח. נכון. דוגמה, אנשים שלוקחים עכשיו... יש, יש את הבלוק החדש הזה, את הבלוקל רביד, שאנשים התחילו לקחת יש אותו. יש דור 3, הדור שששש, שלוש. הדור שלוש הזה. האדום שהוא... שבל... גם הבלוק האדום, שהוא... גם הבלוק <חק> האדום, שהוא בלוק חזק שנכנס. בסופו של דבר, גם הדברים האלה משחקים תפקיד. כי <אבלוק> הם עולים ה... לך כסף. כי הם עולים לי כסף והרבה יותר כסף. כן. במקום <אבל> לקנות <אבל> בלוק בארבעה שקלים... אתה קונה <אבל> בלוק לא... בשמונה, תשעה שקלים, או לחילופין בלוקל רביד, שהוא הרבה יותר יקר. חמש עשרה, שש 17 שבע שקל. כן, ארבע עשרה, חמש שקל, שש שזה עוד עשירייה בשלד. עשירייה 15, בשלדים של היום זה גם מגיע ל-20, יש היום שלדים, חבל על הזמן. ובסופו של דבר גם הדברים האלה באים לידי ביטוי במחירים. וזהו, בסופו של דבר באמת צריך להסתכל על הניואנסים. זאת אומרת, אבל כשבונים, כשבונים באים אליך ואומרים מה, תוריד לי, תוריד לי, תעקר, אתה זה, כאילו... לפעמים אין מאיפה להוריד. נכון. כשאתה כאילו מגיע לגבול, ואתה אומר, בדיוק. כאילו זה מבחינתי סתם דוגמה 600 אלף שקל, מתחת לזה אני ברמת סיכון מטורפת, אני לא מרוויח, ואני... בדיוק. <אח> אף אחד לא עובד בחינם. מה דחינה. שאמרת זה נכון, זה הרמת סיכון. בדיוק. אם עכשיו אתה גורם לקבלן לעמוד ברמת סיכון נמוכה, הוא ינסה... למזער אותה. למזער אותה, לראות מה הוא עושה. איפה אז... הוא חוסך כדי למזער בדיוק. את הסיכון? בדיוק, ואני לא רוצה להיות שם, אז אני, בר... ברגע שאני רואה שיש רמת סיכון כזאת, אני פשוט לא הולך. יש גבול מסוים שבו, אני יודע את הסטופ שלי... באמת... אתה רוצה להשקיע, אתה רוצה להביא את הדברים הטובים. בדיוק, לא אני יודע, את, יודע את הסטופ שלי, מתחת לסטופ הזה אני לא יורד. כן, אוקיי. וזה הבנים צריכים להבין במשא ומתן. בדיוק, בדיוק. אוקיי. אה... ובסגירה בחוזה מול... אגב, כמה... אין היום 25% רווח קבלני בכבוד מפקיע. איזה 25%. כשהוא דיבר איתי אתמול אמרתי, תקשיב, זה חי בסרט, זה כבר לא קורה היום. 25%? זה לא קורה. אפילו לא קרוב. כן, כן. אפילו לא קרוב. כן, לגמרי. הרווחים הם הרבה יותר קטנים. כן, באזור ה-15%. 15% ופחות אפילו. כן, כן. ופחות, בשקט. כן. אז... פשוט לקחת קבלנים טובים, חברים. זה, זה הטיפ שלי לכם, לקחת המלצות. זה מאוד מאוד חשוב. יש בשוק הזה, אני אומר לך, קבלנים מעולים, באמת. נכון, נכון, נכון. ובונים בית, ואני מכיר אותם, וחלק ייכנסו מאוד בקרוב לבונים בית. וואלה, כיף. בוא נדבר קצת על עולם הפיקוח. נתקלת במפקחים בפרויקטים שלך. נכון, בהרבה מפקחים. עולם בעייתי משהו. כן, אתה נתקל בכל מיני מפקחים. קודם כל, יש... כל מיני טיפוסים, אני קורא לזה. כן, כן. כל אחד והאג'נדה שלו. כן. יש מקצועים יותר, יש מקצועים פחות. יש כאלה שאתה יכול להתווכח איתם על דברים עקרוניים, ויש כאלה שהתווכחו איתך על דברים שהם ממש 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 לא עקרוניים. סתם דוגמה. אני אתן לך דוגמה... כאילו, יש כאלה שמנסים להראות כאילו, אני פה בשטח, ואני... בדיוק. השוטר הרע, ‫-בדיוק. ואני... אבל... אבל זה סתם, אני אגיד זה לך... רק מפריעים כאילו. יפה, אני סתם דוגמה, פעם אחת היה לי איזה פרויקט מפקח שהתווכח איתי על, על השומרי מרחק, הספייסרים לברזל התחתון בתקרה. עכשיו, יש ספייסרים מפלסטיק, שאתה קונה אותם, ויש הרבה פעמים משתמשים פשוט בשברי קרמיקה. עכשיו, היתרון של השברי קרמיקה, שזה כאילו מעין ספייסר מלא, הוא לא מתעקם, וכשיש כמויות גדולות של ברזל בתקרה, הספייסר מפלסטיק נמעך. כן, נכון. זאת אומרת, נכון. הוא גם עולה יותר כסף, והוא גם פחות טוב. הוא פחות טוב כי אתה שם, יש תקרות היום, ברזלים 20 ו-25, הספייסר הזה לא מחזיק. אז אני עם הספייסרים האלה לא עובדים, אני דואג להביא אה, קרמיקות לשטח. ולשים אותם בתור ספייסרים, כי ככה אני יודע שלברזל יהיה כיסוי במאה אחוז. ואני לא עובד עם הספייסרים מפלסטיק. מי שלא מבין, הספייסר גורם לזה שהבטון ייכנס מתחת לברזל, מעל הברזל, ייכנס את כולו. בדיוק. כן. והוא התווכח איתי, אמר לי, תשמע, זה לא תקני. אמרתי לו, תקשיב, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? זה הרבה יותר נכון, כי אם אני שם את הפלסטיק, הוא נמעך. אם אני שם את הפלסטיק בקלקר, הרגליים של הפלסטיק נכנסות בתוך הקלקר. ואתה מאבד את הכיסוי שאתה רוצה. זה נכון במקרים מסוימים, הספייסרים האלה מתאימים, מתאימים לקורות איפה שיש רצפות כבדות, זה לא מתאים. והתווכח, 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 ובסוף שמתי גם את הפלסטיק וגם את הזה. הפלסטיק ליופי, וה... מה אני אעשה? אני בסוף, אתה יודע, לא רוצה להתווכח עם המפקח שהוא מייצג את בעל הבית ו... נכון. ולצאת לא בסדר. נכון. אני מקווה שגם פה יעשו סדר במדינה. שיהיה סוג של הסמכה. גם לא עכשיו שניסיון, מתחילים. כמות פרויקטים, ניסיון השכלתי. גם עכשיו מתחילים זה עם זה. זה בניין, נכון. זה, זה, זה מטורף. לגמרי, עכשיו מתחילים עם העניין הזה, גם במפקח, גם היה עד לא... עכשיו מתחילים עם כל נושא האינסטלציה גם, סתם דוגמה, קבלן אינסטלציה, לא היית צריך שום הכשרה. נכון. כל אחד קונה מכונות, יכול להיות קבלן אינסטלציה. בדיוק, כמו אתה... יכול לעשות נזקים, ראיתי נזקים של אינסטלציה בבתים, דברים אסטרונומיים. אינסטלציה זה... כן. זה מטורף. <laughs> אתה יודע, יש בדיקות של מכון התקנים, אבל זה לא הכל. בסופו של דבר, אתה צריך מישהו שיודע לעשות את העבודה, ואם לקחת מישהו שלא יודע לעשות את העבודה, אתה בבעיה. גם את העניין הזה, עכשיו מתחילים להסדיר. נכון. צריך שתהיה הסדרה כמו שצריך. לבחור קבלנים זה קשה. נכון. זה קשה. נכון, נכון, כי... נכון. קודם כל, לנו זה פחות קשה, כי אנחנו, אתה יודע, אני הולך, רואה עבודה, אני, רואה, אני יודע להגיד, טוב או לא טוב, כן. כאילו... אבל גם ברמת ההתנהלות, יש קבלנים שהם בכיינים, יש קבלנים שהם לא יודעים לעבוד, והבונה לא תמיד מכיר ולא תמיד יודע לזהות את הדברים האלה, אתה יודע. נכון. סתם אינסטלציה, אוקיי? מרכזיות, חלוקות, יש כאלה שעושים בלי חלוקות, כאילו, נכון. טק, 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 נכון. נקודה, ושלום לישראל. כן. קהל פשוט, והבונה אחרי זה בוכה. נכון, נכון. אז, אז, אז לבחור קבלנים, אבל בסוף, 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 איכשהו זה קשור תמיד למחיר. ואני מדבר על תקציב, אני עושה תקציבים למשפחות בונות. ומשפחות שבאות עם התקציב שלי, בוחרות יותר נכון את הקבלנים. בדיוק, זה משמעותי. כי זה תקציב. מחיר נכון. בדיוק, בדיוק. אין משחקים בזה. אנשים, יש כאלה שנופל להם האסימון, והם מבינים שאי אפשר לקנות משהו שעולה שתי שקל בשקל, אי אפשר. אבל ברגע שהן מבינות שמשהו שעולה שתי, שתי שקל, אפשר לקנות אותו בשתי שקל ועשרה או שתי שקל ועשרים, 20 אז, אז הן יודעות לבחור קבלן ובעלי נכון. מקצוע נכונים. ברגע שהן מנסים לקנות את זה בזה, פה מתחילה הנפילה והמדרון, והמדרון מאוד חלקלק למטה. בדיוק. כאילו, אתה יודע, לפעמים אני מקבל בקשות מבונים, ממשפחות, אתה אומר, תמליץ לי, ת, תשלח לי איזה טייח אה, טוב וזול. <laughs> מה, לא הבנתי, מה אתה רוצה? אני יודע לשאול לך תייח טוב. כן. לגבי הזול, אתה יודע, זה עניין... מה זה זול? זה צריך להיות נכון. כן. יש בסוף רווח לקבלן, יש עבודה, אף אחד לא מתעשר מלטייח בית או מלבנות בית. נכון. זה עניין של מודעות של הבונים, לקחת ולדעת, לעשות תקציב ולהגיע מוכנים ולדעת לשלם את מה שמגיע לקבלנים. אתה יודע, באהבה מה שנקרא, וגם לקבל באהבה, כי אם אין את הווין ווין הזה, אז אכלנו אותה. כן, לגמרי. אה, מה צפוי, מה, מה אתה רוצה להיות שתי גדול אה, <laughs> ניר? <laughs> תראה, אנחנו אה, עובדים, אנחנו בינתיים מרוצים מהעבודה. אה, מכוונים גבוה, מנסים לקחת אה, יותר פרויקטים. אנחנו עושים גם וילות, עוד פעם, הווילות בדרך כלל, הבונים הפרטיים, זה, אה, יש בזה משהו כיף, מאוד כיף. שאתה ישירות מול הבונה ואין לך את היזם באמצע ואת כן, כל הדברים כן. מסביב. אבל אנחנו מתקדמים, מתכוונים, מתקדמים גם לכיוונים האלה של לקחת פרויקטים יותר גדולים, לצמוח, להתפתח לכיוונים הרחבות, האלה. הרחבות, מסחרים. הרחבות, מסחרים, עשינו, עשינו מפעלים, עשינו מפעלים מאוד גדולים, גם בנתיבות, גם בפארק נועם ליד נתיבות, גם בבאר שבע. <ע> <ע> דברים שעוד פעם, השם שלהם... זה מגדיל אותנו, עוד פעם, כן. ברגע שסיימנו, גם הלקוחות יצאו מאוד מרוצים, וגם אנחנו יצאנו מאוד מרוצים, וזה פחות, פחות רואים את הפרסומים של זה בזה, כי אה, מסחרים פחות מסתכלים על הדברים האלה, כן, אבל כן. אני מקבל הרבה טלפונים, אנשים שהלכו, ראו את המפעל, נגיד, שבניתי בפארק נועם, ואומרים לי, תשמע, אני, אני רוצה ש שככה ייראה זה שלי, באיכויות ש... האלה. איזה כיף. זה כיף, כיף, בדיוק, כיף, כיף, בדיוק, בדיוק. ממש. ממש. היית לומד עוד פעם את ההנדסה, נכון? כאילו, לא היית מוותר על זה. לא, לא הייתי מוותר על זה לגמרי. אז מי שמקשיב לנו היום ורוצה ללמוד, יכול ללמוד הנדסה. כן, לפעמים זה נותן לי להתווכח, כאילו, זה נותן לי את המנדט להתווכח עם קונסטרוקטורים לפעמים, והם לא אוהבים את זה. זה משפיע, זה משפיע. אבל כן. כן, קו קו, תשמע, מה לעשות? למדת, אנחנו... התאמצת, מה לעשות? כן. כן. יפה. אז לסיום, ניר, מה אתה רוצה ככה, משפט אחרון ל... למי שמקשיב לנו פה, גם מפקחים מקשיבים, קבלנים, בונים, כולם מקשיבים. אני רוצה להגיד, וחשוב שכולם יזכרו, אין קסמים בענף הזה. יש עלויות לכל דבר. אני ממליץ בכלל לכל אחד שבונה בית, באמת אני ממליץ, לעשות סקר שוק, לקחת קודם כל מפקח טוב או מישהו טוב שיעשה לו אומדן, שידע באמת מה המחיר של הבית, ולא לפי... אני משוחד, תבואו לבונים בית. בדיוק. בונים בית זה, אתה יודע, הטופ של הטופ. כדי לדעת באמת כמה צריך לעלות את הבית ולא לעשות איזה הערכות וכללי אצבע ושמעתי מחבר ושמעתי מזה, נכון, וזה בידי מדרון חלקלק למטה. קודם כל, הבסיס זה לדעת כמה אמור לעלות את הבית. מפה אפשר להתקדם ולעשות, ול לסגור קבלנים שהם איכותיים. שאני, אני ממליץ, אנשים שואלים אותי לפעמים, לפני שהם סגרו מפקחים, ואתה ממליץ? אני אומר להם, תעשו סקר שק, שוק. ואני ממליץ שיהיה מפקח. בסופו של דבר, גם אם לקחתם אותי או קבלן אחר ש... של השלד שהוא טוב, ולא לקחתם קבלן מפתח, אה... צריך מישהו שינגן על זה. נכון. ומישהו שיהיה מהצד שלכם, שיוודא את החיבור בין הבעלי מקצוע. במידה ואתה לוקח מפתח, אז אולי קצת פחות. בדיוק, כשאתה לוקח מפתח קצת פחות, אם לקחת קבלן מפתח שיש לו קבלות והוא איכותי, ולא ניסית ל... לקחת קבלן מפתח... נכון. אה... שהוא הכי זול שנתנו לך, אז כן. אם לקחת קבלן מפתח שהוא הכי זול שנתנו לך, אז צפה בעיות כך או כך. גם מפקח זה לעזור. בדיוק, בדיוק. אבל אם אתה מחלק את הקבלנים, זה בהחלט פיקוח חשוב. מאוד. אבל הניהול, הייעוץ, לפני התקציב, המפרטים. בדיוק. אז זה שיש לך מישהו לדבר איתו כל הזמן על כל שאלה, יש לזה המון משמעות. יפה, ניר, אני מאחל לך בהצלחה, באמת. המון המון תודה. הכבוד הוא לי שאתה איתנו. מה, לי מאוד כיף. ותמשיך לעשות, תמשיך להצליח. סעודש לשגיא. אני מסתובב. חברים, אני מקווה שנהניתם. ואם אתם רוצים גם לשאול את ניר, כל דבר שאתם רוצים, תציקו לו, איפה שמציגים לו בטלפון. כן, חופשי, חופשי. איך משיגים אותך, ניר? מה המספר? 0523-957722. אם אני לא עונה או לא זמין בגלל טלפונים וטלפונים, זה הודעה. שיש פה הודעה, בדיוק, אני חוזר. הוא יעזור בשמחה. כן. אז ניר, תודה איש. תודה לך תומר, המון תודה על ההזמנה. היה כיף. באמת היה כיף. ביי. ביי, להתראות.